היי חברים, כאן שי. קצת מוזר להגיד כאן שי בערוץ הזה. קצת מוזר גם לבוא בלי תסריט מוכן ובלי לדעת יותר מדי לאן אני הולך עם הסרטון הזה. אבל שבוע שעבר קרתה טרגדיה שנגעה בי באופן די קרוב ללב. אני לא הולך לפרט על מה היה, כי באמת מגיע למשפחה קצת שקט. אבל אני הולך להגיד שבאמת הדבר הזה, זה סרטון שאני רוצה לעשות כבר הרבה מאוד זמן. ישבתי על הגדר הרבה מאוד זמן לגבי הסרטון הזה. אבל לפי דעתי, אם אני באמת יכול לעזור אפילו לבן אדם אחד, בזה שאני משתף את הסיפור שלי, ונותן לכאורה דוגמה, זה כבר מספיק. הרבה פעמים אני מדבר על אחריות חברתית, בין אם זה התנדבויות ודברים כאלה. אני חושב שלספר את הסיפור שלי ולהראות לכם דוגמה למישהו שעבר חוויה כזאת ויצא ממנה יכול להיות משהו מאוד מאוד חיובי, וזה יכול גם לעזור לאנשים. אני לא יודע, זה משהו שלא חלקתי עם הרבה מאוד אנשים. אני לא יודע איך זה ירגיש פתאום לחלוק את זה עם כל כך הרבה אנשים, אפשר להגיד אפילו מאות אלפי אנשים, אבל אני די מרגיש שאני חייב לעשות את זה. אז ככה, היי, מי שלא מכיר אותי, אז כנראה הדקה האחרונה הייתה קצת מוזרה. אני שי, ברשת קוראים לי מר שיבולת. יש לי ערוץ עם מעל 100,000 עוקבים, ערוץ יוטיוב. יש לי ערוץ אינסטגרם עם מעל 35,000 עוקבים. אני, מה שאפשר לקרוא לזה בישראל, אושיית רשת. בנוסף לזה, אני גם הייטקיסט. אני עובד בהייטק כבר שנתיים אחרי שהשתחררתי מיחידה טכנולוגית בצהל. וזהו. אז בעיקרון כאילו, זה הרזומה שלי לכאורה. עם כל הקטע של היוטיוב הזה, אני גם, יצא לי הרבה פעמים להופיע מול קהל, יצא לי להיות על במות, יצא לי לחלק חתימות, הרבה מאוד דברים שאתם הייתם אומרים, זה מוזר. אם פתאום הייתי אומר לכם, עד גיל 17, 18 כזה מוקדם, אני הייתי בן אדם עם דיכאון שהוא לא היה אפילו מאובחן. תמיד ידעתי שיש איתי משהו שלא היה בסדר, ומשהו שכנראה גרם לי לא לצאת יותר מדי מהבית. היו לי מעט מאוד חברים, אני לא נסעתי באוטובוס לפי דעתי עד גיל 16. זה דברים בסטייל כזה. פו. קשה. ואז אתם מסתכלים עליי עכשיו ואומרים, איך זה הגיוני בכלל? זה לא כל כך הגיוני, וגם לי זה לא כל כך עושה שכל. אז בואו נתחיל בהתחלה של הסיפור. אני הייתי ילד לא יותר מדי פופולרי, היו לי מעט מאוד חברים. הייתי הרבה על המחשב. יש הרבה מאוד ילדים שכרגע הם הרבה מאוד על המחשב, אבל כנראה שהיה באמת בעיה שרטרואקטיבית אפשר להגיד, כאילו, מן הסתם, דיכאון, whatever. אבל קשה להגיד את זה באותו הזמן. מאוד קשה להבין שיש בעיה. ולהבין שיש בעיה זה בעצם אחד מהצדדים היותר חשובים לפתור אותה. הבעיה העיקרית התחילה בתקופת הבגרויות שלי. אני התחלתי להרגיש ממש, לפי דעתי זה היה בבגרות בהיסטוריה, לפי דעתי. באמצע הבגרות פשוט הלב שלי התחיל לדפוק מאוד. אני הרגשתי כאילו אני הולך למות. זה הרגשה. בסופו של דבר, כאילו מה שקרה לי זה היה שהיה לי פשוט התקף חרדה באמצע המבחן. התקף חרדה, כאילו, אפשר לתאר את זה. זה משהו שמאוד מאוד קשה להסביר אותו באופן שאנשים יבינו. דפיקות לב, דופק מואץ, ידיים קרות. פתאום מתחילת לכם ממש קר בידיים וממש כאילו הדם שלכם מפסיק לפעום. אתם מרגישים משהו זה אפילו לא תחושה, זה לא פחד. אתם מרגישים כאילו אתם הולכים למות. זה הרגשה, זה פשוט התיאור הכי טוב. זה לא משהו שאתם יודעים שהכל בסדר. אתם יודעים שאתם תהיו בסדר. אתם יודעים שאין שום בעיה. אבל משהו
חלק מאוד מאוד בסיסי במוח, שהוא לא חלק שאנחנו מודעים אליו, אומר לכם, שי, אתה הולך למות. וזו תחושה ממש לא טובה, ממש ממש לא טובה. אז כן, אני בעיקרון, בתיכון היה לי תקופה שבאמת פשוט לא יכלתי לצאת מהבית. כל פעם שהייתי יוצא מהבית, הייתי מרגיש באמת נורא, ולא ידעתי מה קורה איתי. בסוף, יש לי מזל, יש לי המון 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 מזל, שההורים שלי עזרו לי, ובסוף גם נתתי להם לעזור לי, שזה גם משהו שאני אגיע אליו בהמשך. וקיבלתי טיפול, ובסופו של דבר הצלחתי לצאת מזה. יצאתי עם בגרות מבית ספר, שזה משהו שכאילו, אם הייתם אומרים לי לפני כן שזה הולך להיות בעיה, אני לא הייתי חושב שזה הולך להיות בעיה. אני הייתי תלמיד בחמש יחידות מתמטיקה, חמש יחידות כימיה, עשר יחידות מדעי מחשב. ואיכשהו בסופו של דבר הצלחתי לצאת עם בגרות, שזה קצת מוזר להגיד את זה שמסטטוס כזה הגעתי לסטטוס כזה שאני מצליח לצאת עם בגרות, אבל בסופו של דבר אני פשוט כמה חודשים לא יכלתי כמעט לצאת מהבית, שזה היה תקופה מאוד לא נחמדה בחיים שלי. החלק השני, שאני באמת מחשיב בתור לכאורה התחלה של השינוי, הוא הטירונות שלי. לפי דעתי הטירונות שלי הייתה נוראית. אני לא הייתי ישן מחוץ לבית, בעיקר בגלל כל הקטע של הדיכאון, חרדות, whatever, ופתאום אני מקבל צו, כמו כולם, ומן הסתם כל המצב הנפשי שלי לא היה מתועד. לא ידענו שזה בעיה נפשית, לא ידענו שיש בעיה, חשבנו סתם שקשה לי, לא יודע. קיבלנו צו, וכאילו מן הסתם צו, גיוס, זה משהו שאני מאוד הייתי צריך לעשות. אני רציתי להתגייס, רציתי להיות בצבא, אבל פתאום לישון מחוץ לבית שבוע, שבועיים, חודש, נוראי. הטירונות שלי הייתה גם במחנה 80, לא המקום הכי טוב בעולם, ובסופו של דבר גם לא כל כך מצאתי עזרה. זה הגיע למצב שאני שקלתי וקיבלתי גם את האופציה לצאת מהצבא על נפשי. בסופו של דבר זה משהו שלא עשיתי. אחד מהדברים שאני רוצה להעביר פה זה בעצם ש לבקש עזרה אני לא עשיתי את זה. אני החלטתי שאני רוצה לנסות להילחם, לנסות לראות באמת מה אני יכול לעשות עם זה, ולנסות להתמודד עם כל הבעיות האלה. מן הסתם הייתי מלווה בטיפול, ואני השגתי עזרה, שזה משהו שהוא מאוד קשה לעשות כשאתה במצב כזה. אחרי זה עברתי את השירות, עברתי הכל, ואז אחרי באמת שנים שהייתי עציב, זה היה לפי דעתי 4 שנים כמעט שהיה הכל סבבה, הכל בסדר, טיפול תרופתי, הייתי בסדר, הכל מצוין. פתאום השתנה סטטוס בריאותי של בן אדם במשפחה שלי, אני לא הולך לפרט על זה יותר מדי, סתם כי אני באמת עניין של פרטיות ולא זה, אבל בואו נגיד שזה היה משהו שמאוד מאוד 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 הפיל אותי, אפשר להגיד. אני שוב פעם התחלתי להיות עם בעיות, היו לי בעיות לישון, היו לי בעיות בכללי, הייתי הולך ברחוב ופתאום הייתי מרגיש נורא, היו לי תקפי חרדה מדי פעם. ובסופו של דבר אני החלטתי שאני אקח את כל האנרגיה הזאת שמגיעה עם דבר כזה ואני אתעל אותה למקום אחר. כל התהליך הזה בעצם היה בערך באוקטובר של 2018, ואתם יודעים מה קרה ב-2018 באוקטובר? פתחתי את הערוץ הזה, כן, זה בעיקרון הפואנטה פה. הגעתי למצב מאוד מאוד גרוע, ובסופו של דבר אמרתי שבמקום שאני אקח את זה ואני אתן לזה להוריד אותי ולשבור אותי, כי הייתי באמת במצב על הפנים, אמרתי בוא ניקח, נעשה משהו פרודקטיבי עם כל האנרגיה הזאת,
וניצור משהו שבסופו של דבר ייתן לי גם מסך הדעת וגם יהיה ניצול נכון ופרודקטיבי של הזמן שלי, במקום להגיד וואי מה יקרה אם ומה נעשה. אז הפואנטה העיקרית שלי בסרטון הזה היא בעצם להדגיש לכם שבסופו של דבר אם הייתם אומרים לי בגיל 16 שאני אהיה במקום שאני נמצא בו כרגע, עברו לא יותר מדי זמן, עבר 8 שנים. זה די הרבה זמן כשאתם חושבים על זה ככה, אבל השינוי שהפכתי מקטע של אני מדבר על במות, אני מרצה כנסים, אני... זה בחור שלא יכל לצאת מהבית לפני פחות מעשור. ובסופו של דבר הכל התאפשר נטו בגלל ש... אספתי את האומץ וביקשתי עזרה. כי הפואנטה של הסרטון היא בעצם להגיד לכם ש... לבקש עזרה זה לא משהו חלש. זה לא משהו שאנשים חלשים עושים. בניגוד לכל מה שהקהילה סוג של לימדה אותנו שנים רבות, לבקש עזרה זה אחד מהדברים היותר חזקים שאפשר לעשות, בייחוד במקרים כאלה. כי בסופו של דבר העזרה יכולה לא רק להציל אתכם, וגם להוציא אתכם מהמקום שאתם נמצאים בו כרגע, היא יכולה לגרום לכם גם לגדול מעבר למה שאתם כרגע נמצאים בו. אז כן, זה הסיפור שלי. היה לי קצת קשה לפרט את זה, אני לא... לפי דעתי זו פעם ראשונה שאני מספר את הסיפור שלי, אני אפילו לא יודע אם אני הולך לפרסם את זה במצב כזה, כאילו... באמת אני לא שיתפתי את הסיפור הזה עם אף אחד. לפי דעתי יש לי אולי 4 חברים שסיפרתי להם את הסיפור הזה, ומן הסתם בת זוג שלי, אבל... חוץ ממשפחה, אף אחד לא מכיר את הסיפור הזה. ואני לא יודע איך אנשים ישפטו אותי על דבר כזה. כי בסופו של דבר יש סוג של סטיגמה וטבו מול כל הקונספט של מחלות נפש כרגע. אבל... אני הצלחתי לצאת מזה. ואני חושב שאני במצב לא כזה גרוע כרגע. ואומנם זה באמת כל יום הוא אתגר. עדיין יש מקרים שאני מרגיש ממש רע. אבל צריך לקחת את זה ובעצם לשים את הכל בפרופורציה. הכל יכול לעבור. גם כאילו אני הרגשתי, הייתי במקומות מאוד מאוד חשוכים גם בגיל 16, גם לפני שנתיים, אבל אם לא הייתי מתמיד ולא הייתי ממשיך לנסות להילחם על זה ולנסות לשאוף לטוב, אני לא הייתי מגיע לפה. וגם כאילו אני פשוט לא הייתי פה. זה היה פשוט... היה פשוט חשוב לי להעביר את זה. בעיקר בגלל מה שקרה שבוע שעבר. לבקש עזרה זה לא בעיה. אני אנסה לשים באמת מקורות בתיאור למטה. של דבר מקומות שיכולים לעזור לכם. אני לא מקצוען. אם אתם רוצים לשלוח לי הודעה באינסטגרם זה גם סבבה. אבל אני באמת לא מקצוען. יש אנשים שיודעים לטפל בדברים כאלה. ולפנות אליהם זה ממש לא בושה. זה אפילו... מראה על אומץ ומראה על חוזקה, וזה דבר מצוין לעשות. אז כן, זהו, זה הסיפור שלי, זהו, אני לא הולך להרחיב יותר, אני לא הולך לדבר יותר, אני מאוד מקווה שנהנתם מזה. אם אתם רוצים בעצם לעזור להפיץ את זה, תעשו לייק, תכתבו למטה בתגובות מה אתם חושבים, כי הדבר הזה צריך יותר מודעות, ואנחנו צריכים להפסיק להתייחס למחלת נפש כמו משהו שהוא פשוט... נוראי ואסור להתקרב אליו ואסור לדבר עליו ואסור לפתוח את זה בפני אף אחד, כי זה בסוף גורם למקרים שאנשים מרגישים כאילו הם אגב מול הקיר ואין להם מה לעשות, ואנחנו בסופו של דבר מגיעים לטרגדיות שאפשר למנוע אותם, וזה פשוט בעייתי. אז כן, זה אני, זה הסיפור שלי, זה הסיפור שלי עם הדיכאון. אז כמו תמיד אני הייתי מרשיבולת, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה יאללה ביי. Whew! It's like a shit.